גברתי השוטרת, בוקר טוב לך. די, נו, בואי לא נשחק עוד המטומטמות. על מה את מדברת? אוקיי, בואי נמשיך את המשחק. קחי בחשבון. אם עוד פעם אחת מישהו ניסה לחסל אותי, זה לא יעבור ככה בשקט. אוי ואבוי, מישהו ניסה להרוג אותך? את בסדר? כך מתוקה לפעמים, זה משהו. תודה, כמובן. הוא פה? לא, הוא לא פה. הוא גם לא יהיה כל היום, אז... So anyway, I'm looking forward to hear from you. It was a great pleasure. It was a pleasure. Thank you. Say bye to Marjorie. Thank you very much. Anat? מה אתה עושה פה? באתי לראות אותך. עודד, אני רוצה לדבר איתך, בבקשה. עכשיו. עודד? שלא יפריעו לי.